שלום חברים, שלום מחושפות, שלום מחושפים. כמו שהבטחתי בסרטון הקודם, שאני אעשה לכם הפתעה שקשורה לראש השנה. אז זו ההפתעה שלנו היום. ראש השנה עבורי מתאפיין במשפחה, חברים, אנשים קרובים וכמובן דבש. אלה שני המאפיינים העיקריים מבחינתי. לכן החלטתי היום ללמד אתכם איך להכין צנצנות דבש. ומה זה בעצם צנצנת דבש? בדיוק כמו שזה נשמע, צנצנת מלאה בדבש. כאשר בפועל המטרה של הצנצנת הזו היא לשלוח אהבה לאנשים שאתם אוהבים, שהיו איתכם בחיים, אולי אתם כבר לא בקשר, זה יכול להיות בני משפחה, זה יכול להיות חברים קרובים, חברים מהצבא, זה יכול להיות אפילו הבעלים של הקיוסק שאתם בדרך כלל קונים ממנו למטה, קצת פיצוחים או קצת טבק. הרעיון שעומד מאחורי צנצנת הדבש הוא להחזיר את החוזקה של הקשר שהייתה בעבר. לפעמים במהלך השנים, כמו שאתם יודעים, קורה שחברים קרובים או אפילו שכנים שעברו דירה, לפעמים יש סכסוכים שכשאתם מנסים לחשוב באמת מה היה שם, זה כל כך בנאלי שאתם לא מבינים איך דבר כזה יכל להרחיק ביניכם לבין אנשים שאתם אוהבים כל כך. לכן יש את צנצנת הדבש. אגב, יש שתי דרכים להכנתה. אחת כמובן, כמו שאמרתי, עבור חברים, בני משפחה, חברים בעבודה, שכנים, אחים, אחיות. והשנייה היא עבור אהוב, עבור פרטנר לחיים, בן זוג, בת זוג, בעל, אישה, חבר, חברה. חשוב רק דבר אחד אני חייבת להגיד לכם. לא מדובר כאן על משהו של יוצר יש מאין. הכוונה היא שאין כאן משהו שאנחנו כופים על מישהו. אין פה משהו שאנחנו בעצם דורשים שלא קיים. בסך הכל מדובר על אהבה קיימת עם אנשים שבחיים שלנו, ושאנחנו רוצים קצת ללבות אותה יותר. אז אנחנו נתחיל עם הצנצנת הראשונה כמובן. ואחר כך נלמד אתכם איך להכין את הצנצנת השנייה. אז אני אביא את המצרכים ואת כל הדברים שצריך, ואנחנו מיד ממשיכים. להכנת צנצנת הדבש נצטרך קודם כל צנצנת זכוכית עם מכסה. בנוסף נצטרך נר ורוד, חתיכת נייר, דבש כמובן, קינמון, לבנדר, עט ורוד או עיפרון, אבל רצוי עט ורוד, וכפית. אוקיי, אז בואו נראה איך עושים את זה. אני אסדר כאן הכל ונתחיל מההתחלה. אוקיי, בואו נתחיל. ראשית, כתבו את שמו של אותו אדם, איש, חבר, בן משפחה, על הדף את שמו המלא. אנחנו נכתוב כאן דני דין. עכשיו, קחו מעט קינמון ופזרו אותו על גבי הנייר. קינמון מחזק הגנה, הצלחה ומזל. קחו מעט לבנדר, בין אם זה טיפות לבנדר או בין אם זה לבנדר עצמו, והוסיפו. לבנדר מביא איתו רוגע ושלווה. עכשיו, קפלו את הנייר פעם אחת לכיוון שלכם. לכיוון שלכם כי אתם בעצם מזמנים את האהבה ואת הקשר ואת החיבה ואת החברות ואת כל מה שהיה ביניכם ויש ביניכם, שהלוואי ויחזור חזרה. ועכשיו הכניסו את הפתק אל תוך הצנצנת. קחו דבש. אם אתם משתמשים בדבש מתוך צנצנת, אז השתמשו בכף. אם אתם כמוני, פשוט תמלאו, לא עד הסוף, אבל שיעטוף את כל הנייר בדבש. מתוק. עכשיו,
סגרו את הצנצנת. לאחר שסגרתם אותה, קחו נר ורוד, שימו על גבי הצנצנת והדליקו אותו. חשוב מאוד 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 לזכור שלא להשאיר נורות דולקים ולעזוב את המקום. לכן אני בעצם משתמשת בנורות שהם קטנים, ואז ההמתנה, מה יהיה עם הגפרור? ואז ההמתנה בעצם היא לא כזו ארוכה. בזמן שהנר על צנצנת הדבש מלאה במתיקות, תחשבו על אותו בן אדם באהבה. כמה היה לכם כיף איתו, כמה עדיין כיף לכם איתו, כמה אתם רוצים שהחברות הזו תתחזק שוב, או אולי הקשר הזה יתחזק שוב. ואם זה מכוון אליכם, אגב, פשוט תאכלו לזה. תאכלו לזה ותאכלו לזה. אם אתם לא יכולים לחכות עד שהנר ייגמר כי אתם ממהרים, זה בסדר גמור. תחשבו על זה, תאמצו את זה ופשוט תחברו אותו. עכשיו, את צנצנת הדבש הזו, שהיא סגורה, שימו במקום, בארון במטבח, באיזשהו מקום שלא יהיה שמיש ונגיש אם מישהו פתאום יתחשק לו לאכול דבש, אבל עדיין במקום מכובד ושמתאים ויאה. ואני מבטיחה לכם שהקשר הזה, החיבור הזה, האהבה הזו שיש בכם אל אותו בן אדם, שבעצם היא לא יש מאין, אלא כי זה בן אדם שהיה קרוב אליכם מאוד מאוד ללב, ואני מאמינה שגם אותו בן אדם אוהב אתכם באותה המידה. פשוט מאוד לפעמים צריך לתת פוש לקראת הדברים שיקרו. עכשיו, משסיימנו את צנצנת הדבש הראשונה, נעבור לצנצנת הדבש השנייה. אני אארגן כאן ומיד חוזרת. אז זו הייתה צנצנת הדבש הראשונה שלנו. לפני שנעבור לצנצנת השנייה, אני אספר לכם כמה דברים על דבש. מעבר לכך שהוא מתוק בטירוף, הדבש הוא כלי רפואי או תכשיר רפואי בעצם. הוא מסייע כשיש כוויות, אפילו כוויות שמש, כדאי למרוח אותו על הגוף, כמובן לא על חתכים או על קרעים בעור. הוא אנטי-בקטריאלי. הוא טוב, הוא אנטי-דלקתי. במקרה של התקררות וכאבי גרון, הוא מסייע. הוא מבסס סוכרים בגוף, הוא מסייע לשינה טובה. אבל חשוב לקחת אותו כמובן במידתיות, כי עם כל הטוב שיש בו, גם הרבה קלוריות יש בו. לא לשכוח. אוקיי, אז אנחנו עוברים עכשיו לצנצנת הדבש השנייה, ששוב מדברת על קירוב בין אנשים אוהבים. זה יכול להיות זוג נשוי, זה יכול להיות זוג שהם פשוט חברים, ויש ביניהם קצת חוסר תקשורת פתאום, ואתם באמת ממש רוצים לחזק חזרה את אותה אהבה שביניכם. אתם רוצים להצית מחדש את הלהט הזה עם הפרטנרים שלכם. בדיוק בשביל זה היא קיימת. אז אני אסדר שוב את הדברים, ואנחנו מיד ממשיכים. להכנת צנצנת הדבש השנייה נצטרך צנצנת עם מכסה, נר ורוד, דבש, נייר, כלי כתיבה 2, גם ורוד וגם עיפרון. אם אין ורוד אז אדום, משהו שמסמל אהבה. בנוסף, כמו שאנחנו יודעים, קינמון, לבנדר, אפשר להוסיף עלים של עלי כותרת של ורדים, אפשר להוסיף מה עוד? אפשר להוסיף כל דבר שאתם מאמינים בו שהוא מסמל אהבה. אז מה אנחנו אמורים לעשות? בואו נראה, אני ארגן פה את הדברים ונתחיל. ראשית, יש לרשום את השם של בן או בת הזוג שלכם 3 פעמים, השם המלא. דני דין, דני דין, דני דין. עכשיו, לסובב את הדף 90 מעלות לכיוון שלכם, ועם עיפרון לרשום את השם המלא שלכם, דינה דין, דינה דין, דינה דין. עכשיו,
אתם לוקחים חזרה את העט הוורוד או האדום, ואתם כותבים מסביב את כל המילים שאתם רוצים להגיד. אוהבת, אוהב, מתגעגע, אתה חסר לי, וכל המילים הכי יפות שיש מסביב לשמות של שניכם. מי שסיימתם, הניחו את הוורוד כמובן. פזרו מעט קינמון אם בא לכם, פזרו מעט לבנדר, עלי כותרת, או אפילו סתם פשוט תקשטו עם לבבות ותכתבו אהבה, כי הכל מבוסס על אהבה בעצם. עכשיו, קחו את הנייר וקפלו אותו פעם אחת שוב אליכם, כי אתם מזמנים את זה. ואז שוב לסובב 90 מעלות וקפלו אותו שוב אליכם. וכמו בכישוף הראשון, צנצנת, שלא נפתרת לי משום מה, נפתחה. הפעם קודם כל מזגו דבש, ואז הניחו את הנייר בתוך הדבש, ממש בפנים, כאילו כל האהבה שלכם. המשיכו עוד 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 עוד, שימלא את הנייר בדבש. אתם יכולים אגב כאן גם להוסיף את הקינמון ואת עלי הכותרת ואת כל מה שאתם מאמינים בו, שוקולדים, מה שבא לכם. כמובן נסגור את הצנצנת, הנר הוורוד, נדליק את הנר הוורוד בתקווה שהפעם הגפרור יכבה לי צ'יק צ'ק. בזמן שהנר דולק, פשוט תחשבו על בן הזוג שלכם, על בת הזוג שלכם, על האהובים שלכם, בעיניים ובאהבה ובאמונה שהכל יסתדר, אמן, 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 אמן. תחשבו, תתמקדו, תתרכזו. אתם בעצם שולחים אהבה. כל מה שמעניין אתכם זה לאהוב, להעניק אותה ולחוות אותה. ותמתינו עד שהנר יכבה, ושוב, אם אתם לא יכולים זה בסדר, אפשר לכבות אותו. בטח לא להשאיר את הנר דולק ללא השגחה. משסיימתם, גם כאן את אותה צנצנת לשים במקום שהוא מכובד, כמובן לא מתחת למיטה או באיזו מגרה, אלא בארון, אבל שוב לא נגיש אם מישהו יבוא לו לאכול קצת דבש. למרות שבפועל אין כאן משהו שהוא, אני רואה שהנייר לא מכוסה מספיק, זה לא אמור להיות, הנייר אמור להיות טובע בדבש לצורך העניין, אבל הבנתם את הרעיון. ושוב, אני מבטיחה לכם שתוך מספר קטן מאוד של ימים, אתם תחזרו, הקשר הזה, הניצוץ הזה, האהבה הזו שקיימת והיא פשוט הלכה קצת לאיבוד, היא תחזור אליכם. אני ארגן כאן, ואני שוב חוזרת עוד מספר שניות. זהו, עד כאן. לימדתי אתכם איך להכין צנצנות דבש, שבעצם משדרות אהבה, משדרות מתיקות, משדרות כמה שאנחנו אוהבים את מי שאנחנו בעצם מכינים עבורו את הצנצנת, ומשדרות שנה טובה ומשדרות המון דבש והמון מתיקות. אז כל מה שנותר לי לומר לכם, חברים, מחושבות ומחושפים שכמותכם, שתהיה לכם שנה מתוקה, מלאה בדבש. שנה טובה.